תסריטים שנונים אנחנו מחברים ואחר כך צילומים מתכננים השחקן פתאום בורח על הסט אוף איזה ריח לחבות טלפונים אנחנו מתחילים כי עוד לא פה איתך גם אותו וגם ברע משפחה של מגמה אריאל התסריט שלי ניר ההפקה שלי ילכה פקקט בורי מתקן את הצבע לא הקרנות ממש עוד רגע שמריבות תציל אותנו מצרה כי כל מה פה איתך גם בטוב וגם ברע משפחה של מגמה סוף הצילומים אנחנו עייפים קיבינו מצלמה קבוע פנסים כשכולם הולכים לישון אור דולק לו בחלון לחדר העריכת יום ראשון פתאום לא הבועילה גם הטוב וגם ברע אז תחליק את המצלמה מדמה כל מה מציגה הקלות של סוף שנה יצטרפו